ידעתם שיש עברייני מין שמשתחררים מהכלא ומסתובבים בינינו בחופשיות בלי פיקוח? מתברר שקטינים שנאסרו בגלל עבירות מין לא יפוקחו ולא יחויבו לקחת חלק בתוכנית שיקומית לאחר שחרורם. איך זה קורה? החוק מתייחס לשמירה על עברייני מין בגירים בלבד. אחריהם עוקבת יחידת צור של שירות בתי הסוהר, גם כשהם כבר לא בין הסורגים. פקחי היחידה מוודאים שפושעי המין נמצאים הרחק הרחק ממקומות שמיועדים לפורענות. למשל, גני שעשועים, מועדוני לילה. ומה לגבי קטינים שהם מורשעים בעבירות זהות ומסיימים לרצות את עונשם? שום דבר. במשרד הרווחה ביקשו לנסח הצעת חוק שתעסוק בפושעי מין קטינים. אמרו שזה עניין של כמה חודשים. אז אמרו, 6 שנים אחרי, עוד נמשכו הדיונים בכנסת. השיחות המלומדות על הצורך בפיקוח על עברייני מין קטינים ושיקומם עוד נמשכו. ונמשכו, ונמשכו, ונמשכו. 2 אחרי הונחה על שולחן הכנסת עוד הצעת חוק פרטית, שעיקרה הסדרת הפיקוח על עברייני מין קטינים ושיקומם. אבל אז, בית המחוקקים התפזר. ב-2015 הונחה עוד הצעת חוק שגם ממנה לא יצא הרבה. הדיונים נמשכים עד עצם היום הזה. יש כאלה שמוכנים להישבע שאוטוטו מוצאים פתרון. בינתיים, עברייני מין קטינים נותרים ללא פיקוח וללא שיקום. הם יכולים לחפש בלי הפרעה את קורבן האונס הבא.